ויש לי צורה שיש לי רצון פנימי, כאילו אני נמצאת באיזה מצב, אני חושבת שאני יכולה להגיע למצב אחר. עכשיו, אז המוח אומר לי, שאני במצב, אבל גם המוח אומר לי, שאולי אין לאן להגיע, אני לא מבינה, אולי אין לאן להגיע, אני לא יודעת אם זה נכון. אוקיי. אז זה גם המוח אומר לי, אז אני כאילו לא יודעת לאן, אתה מבין את הבעיה? ושניהם, גם המוח אומר לי לחפש, וגם המוח אומר לי שאולי אין מה לחפש. או שהוא אומר לך שגם אם יש מה לחפש, לא תצליחי למצוא. או ש... כי עוד עדיין יש חיפוש. כן, אז איפה הבעיה? מכל הצדדים יש בעיה. מכל הצדדים יש בעיה. מצד אחד, היא חושבת שהיא לא יכולה להתקדם. מצד שני, היא אומרת, אולי יש לה איפה להתקדם. עכשיו, הדבר הזה יוצר קונפליקט, כי מצד אחד את כאילו רוצה להתקדם לאיפשהו, מצד שני... כן, אבל את רוצה משהו אחר. לא יודעת מה שיהיה אחר, העיקר. לא אכפת לי מה, העיקר שיהיה אחר. אני כבר מבינה שזה היה מוח מרמות, אולי אין לך עדיין אחר, אני לא יודעת. אבל תראי, אבל מצד שני, המחשבה אומרת לך, דרך אגב, זה לא המוח, בוא נגיד ההבנה. ההבנה מרמה אותך. עכשיו, מצד שני, אבל את אומרת, אבל אין משהו אחר. איפה האחר? איך אני אתקדם לאחר? וגם יש איך אני אגיע אליו. עכשיו, יכול להיות שההבנה מרמה אותך, אבל יש מישהו שלא מרמה אותך. מי לא מרמה אותך? יש משהו שהוא ודאי לך. הוודאי לך זה הרגש שלך. הרגש שחווה חוסר סביעות רצון חלקית במצב. עכשיו, כאילו זה ודאי לי. כאילו, אתה יכול להגיד ככה, אתה יכול להגיד ככה. גם הרגש, גם השכל. לא, בסוף זה אותו דבר. אני אומר בעיקרון, את כרגע ברגש שלך, מבחינה רגשית, לא חווה שלמות. יש לי חיסרון. כי אם היית חווה שלמות, לא היה, גם אם היה משהו אחר להתקדם, לא היה אכפת לך. מבינה, גם אם היה, וגם אם היית יודעת שאת יכולה אפילו לשנות, לא רוצה לשנות, כי יש לי את השלמות שלי. עכשיו אני רוצה להגיד לך עוד משהו. המחשבה שאומרת לך, אולי אין מאיפה להתקדם, גם אם היא נכונה, היא לא פותרת את הבעיה. למה היא לא פותרת את הבעיה? כי אם יש לך רצון להתקדם, ואין מאיפה להתקדם, אז את בבעיה. כי את עושה את החשבון, כאילו את אומרת, תראה, מה שיש לי עכשיו לא מספק אותי, ועכשיו השאלה שלי אם נחפש או לא, ומי החליט אם נחפש או לא, האם אני חושב שיש לי איפה להתקדם או לא. אבל אם את רוצה משהו להתקדם, אז גם אם את חושבת שאין לי איפה להתקדם, זה גם בעיה. הנה, כאילו גם אם אין לי איפה להתקדם, אבל את לא חובה סביעות רצון מהקיים. מה את מבינה? שאני מרגישה חיסרון, בכל מקרה, אפילו אם יש לאן להתקדם או אין לאן להתקדם, אני במצב של החיסרון. עכשיו אני אגלה לסון, יש לי איפה להתקדם. ואני גם אביא אותך למצב שאת תביני למה יש לי איפה להתקדם. את יכולה להתקדם למקום שבו לא תרצי להתקדם. הבנת? כן. מה ודאי לך שאת רוצה להתקדם? שאת לא מרוצה ב-100% במצב העכשווי. כאילו, לא משנה, אפשר להתקדם, אי אפשר להתקדם, אני מבינה, הגעתי לסוף, הגעתי לסוף, לא משנה איך לסוף את זה. יש הערה, אין הערה, לא משנה איך לסוף, אבל ודאי לי שאני לא 100% רוצה את המצב הקיים. מסקנה, יש דבר כזה הערה עבורך, יש דבר כזה התקדמות עבורך, שזה בעצם להגיע למצב שאת רוצה את המציאות ב-100%. ההתקדמות שלך, היא ביחס למה שחסר לך. ההערה הרוחנית שלך היא ביחס למה שחסר לך. מה חסר לך? שדרך אגב זה חסר לכולם. מה חסר לך? שאני לא יכול להסתכל. להיות 100% ממוצע במצב עכשווי. מבינה אותי? מה הבנת? שמה שחסר לי זה להיות מרוצה ממה ש... לא, להיות מרוצה ב-100%. להיות מרוצה כבר מרוצה. להיות מרוצה ב-100%. בלי תחושת החיסרון, בלי תחושת החיפוש. כן, עכשיו זה ברור לך בוודאות, כאילו את מבינה שיש לאיפה להתקדם. או שפתאום תבוא לך מחשבה, לא, אין לאיפה להתקדם. כאילו כשאת אומרת אין לאיפה להתקדם, את בעצם מתכוונת אולי אני לא יכולה להבין שום דבר חדש, נגיד. או אני לא יכולה לעשות שום דבר חדש.
אבל ברמה הרגשית ברור שיש לאיפה להתקדם. להתקדם למקום שבו לא מחפשים לאיפה להתקדם. להתקדם למקום שאומרים זהו, אני לא רוצה יותר להתקדם. יש מצב כזה? זה לא משנה אם יש או אין, זה משנה אם את רוצה אותו. מבינה? או שתפסיקי לרצות אותו. כן, נראה. תקשיבי, או שתפסיקי לרצות אותו. אבל זה לא משנה אם יש או אין, זה משנה שאת רוצה אותו. נגיד שאין, זה פותר לך, אם את רעבה ואני אומר לך אין אוכל, זה פותר לך את הבעיה? לא, רגע, יש נגיד מורים רוחנים שאומרים שתמיד יש לאן, תמיד יש ללמוד עוד, תמיד, תמיד. שלאן שלא תגיע, ואפילו מי שהגיע להערה, תמיד יש הלאה. נניח שזה נכון. נניח שזה נכון שתמיד יש הלאה. זה לא משנה. אני, כאילו את, התעייפת מלחפש. זאת אומרת, אני רוצה שיהיה לי יום אחד בחיים שלא יענן אותי שום דבר מלבד הקיר שיש מולי. שגם אם יגידו לי, משם מתקדמים, אומרת שהתקדמו בעצמם. הרצון הזה קיים אצלך, בין אם הוא מוצדק, בין אם הוא לא מוצדק, בין אם אפשר להגיע אליו, בין אם אי אפשר להגיע אליו, אבל את רוצה אותו. מה את מבינה? אתה מבינה מה אני מנסה להסביר לך? שבכל מקרה אני, אפילו אם יש לה להתקדם או אין לה להתקדם, זה לא משנה, זה תלוי מה אני מרגישה. אוקיי, מה את מרגישה? שכרגע אני עדיין רוצה כן להתקדם. לא, כאילו יש משהו בתוכי שכן רוצה להתקדם. תראי, אני רוצה להתקדם, פירושו, אני לא מרוצה ב-100% במצב העכשווי, נכון? אני יודעת אם אני לא מרוצה. תתרצי, מה אמרתי? לא מרוצה ב-100%. ב-100%. כי אם אתה 100% מרוצה, למה שתרצה להתקדם? את מסכימה איתי? זה אנחנו שגורים על זה ב-100%. כאילו עכשיו, נכון עכשיו את מבינה את זה? שאם אני אגיע למצב של 100% שאני לא רוצה יותר להתקדם, אז זהו, כאילו כבר לא יהיה לי את החיסרון. אם... תראי, את רואה פה מצב, את רואה מציאות? הנה מציאות. לא מציאות. אם היית אומרת, כל מה שאי פעם רציתי, זה בדיוק מה שיש עכשיו. מה יש עכשיו? זה, אם אי פעם רציתי משהו, מה שאי פעם רציתי, זה את המצב הזה. עכשיו, קחי, דוגמה, אם נגיד ניקח מצלמה, ונצלם, אנחנו נראה את זה, נכון? אבל בואי תחשבי שיש מצלמה של רגשות, שאנחנו מצלמים ובעצם רואים את כל מה שאת מרגישה. מצלמים ורואים את כל מה שאת חושבת, את כל מה שקורה לך, את כל מה שאת יודעת. עכשיו, תחשבי שיש אפשרות, כי אפשרות תמיד יש, שאת מגיעה למצב שאת אומרת, אתה יודע מה אני רוצה? את זה, איך שזה. כאילו, נגיד שנשים לך תמונה, שיהיה בתמונה את כל מה שיש פה, אבל גם את כל מה שאת מרגישה, את כל מה שעובר עלייך, את הכל. זאת אומרת, זה מה שאני רוצה, ככה אני רוצה את זה. עכשיו, אם את במצב כזה, אז אין לך רצון להתקדם. למה שאני רוצה להתקדם? זה מה שאני רוצה. אבל המחשבות ברגשות כמה משתנות. אבל אם את במצב כזה, אם את מגיעה למצב כזה... שמה, שלא משתנה, לא הבנת. את לא הבנת, תנסבי עוד פעם עד שתביני. עוד פעם. תקשיבי, דוגמה, נגיד... שמכינים לך איזה חולצה, בסדר? חולצה מכינים לך. עכשיו, את פתאום מרוצה, אומרים לך, את רוצה את זה? את אומרת, אה, זה מה שאני רוצה, אל תשנה, אל תשנה לי את העיצוב. נכון? עכשיו, תחשבי שנעשה תמונה של המציאות, וגם של כל מה שאת מרגישה, ושל כל מה שקורה לך, והכל והכל, ותגידי, זה בדיוק מה שאני רוצה. עכשיו, אם תהיה במצב כזה, ש... מראים לך מבחוץ, את רואה את זה, את התמונה הזו של הרגע הזה, זה מה שאני רוצה. עכשיו אם תהיה בכזה מצב, לא שייך שתרצי להתקדם. מסכימה איתי? אני יוצר אצל הקונטרסט, למרות שאפשר גם וגם. אבל נניח, בחידוד. מה, אתה מדבר על... אפשר גם וגם, אפשר גם להיות מרוצה, אפשר גם להיות מרוצה וגם לרצות לשנות בו זמנית. אפשר להיות מרוצה 100% וגם 100% לא להיות מרוצה בו זמנית. זה סיפור אחר. אבל בוא נלך בפשיטות. בפשיטות, את רוצה, תראי, את מהיום שנולדת, את מתעסקת בדבר אחד,
מה את מתעסקת? את זוכרת? יודעת מה את מתעסקת? במה שכולם מתעסקים. מה כולם מתעסקים? למלא את הרצון של עצמך. כאילו, מה אני רוצה, איך אני ממלא את הרצון. אוקיי? זאת אומרת, שמה שאיפת חלומותייך, להיות צביעה בשלמות. עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, כל זמן שיש לך רצון, לא משנה מה הרצון, אם הוא מוצדק, אם הוא לא מוצדק, אם הוא טוב, אם הוא לא טוב, אם הוא אמיתי, אם הוא שקרי, לא משנה. יש לי רצון, איך אני ממלאת אותו? עכשיו, את כרגע לא חובה מהסביעות רצון של 100% במציאות. מה זה אומר סביעות רצון של 100%? זה אומר שאתה רוצה רק את זה. כאילו, אתה רואה את הדבר, אתה אומר, אני רוצה את זה, אבל לא רק שאני רוצה את זה, אני רוצה רק את זה. כאילו, אני לא רוצה שתשנה לי. אל תיגע לי, אל תשנה, תשאיר את המצב איכשהו, אל תשנה שום דבר לשום צד. אוקיי? עכשיו, אם בן אדם במצב כזה, אז הוא חווה סביעות רצון מלאה. נכון? יפה, אבל אוקיי, אז מה זה אומר? מה את מבינה? אני כנראה לא חובה סביעות רצון, כי עדיין יש לי... למה את אומרת כנראה? למרות שזה נכון שבו את כנראה. אם לא את אומרת כנראה, למה את לא אומרת? אוקיי, אבל תסבירי. כי יש לי עוד רצון. אני חושבת שיש איזו מציאות אחרת. למרות שלא אמר לי במציאות הזאת, המוח אמר לי שיש מציאות אחרת. תתרכזי. אם לא היה לך רע בכלל, במציאות הזאת, גם אם הייתה מציאות אחרת, לא היית הולכת לשם, לא היה אכפת לך. את כל הזמן, תתרכזי, את כל הזמן מתעסקת, אם יש מציאות אחרת, אין מציאות אחרת, אין מציאות אחרת, אין מציאות אחרת. אם רגע, אבל המורים הרוחנים אמרו שאפשר להגיע או אי אפשר להגיע, יש נקודת עצירה, זה לא משנה. משנה האם אני רוצה ב-100% את המצב הקיים. בואי נגיד שיש שם 100 מורים רוחניים, הם יושבים, וכל אחד קם בבוקר ומספר לך כמה הוא מתקדם רוחנית וכמה הוא מתפתח רוחנית. אם טוב לך איפה שאת, לא אכפת לך מה הם מספרים. את מסכימה איתי? זאת אומרת, זה לא משנה אם מה שהם אומרים אם זה נכון או לא נכון.